הנה השער נפתח, בני גנץ מתקבל פה בצהלות, ראש הממשלה הבא, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, שלום, וואי, איזה יפה בחוץ. מה שלומך? ראש הממשלה הבא היום יוצא אלינו? אני מניח שכן, הולכים לעבוד על זה עד הסוף. יפה. התחושות מצוינות, תודה רבה, תודה רבה שבאתם, אנחנו יוצאים לקלפי, הולכים לשנות את מדינת ישראל, הולכים לממש את התקווה, הנה אנחנו בדרך לשם. אתה רוצה למצוא משהו לבנימין נתניהו הבוקר? שיהיה לכולם בהצלחה, בעיקר לי. תודה רבה לכם. בני, בהצלחה. בני גנץ כאן מקבל פה חיבוקים מהשכנים, אומרים לו כאן בהצלחה. הוא נראה מעודד, שמח, מפגין ביטחון כאן. לפני כמה דקות גם שמענו הקלטה שהוא הוציא לפעילים שלו, שהוא קרא להם לצאת ולהצביע. לטענתו מרחק של שני מנדטים מהניצחון, ככה לפי ההקלטה שבני גנץ שלח ממש לפני כמה דקות לפעילים. והנה בני עכשיו יגיד שלום לשכן שדיברנו איתו מקודם. לא שמתי לב לפה. שלום. שלום מכפר קאסם, וביקשו פתקים. מצוין, זה רק טוב. בנסיעה זריזה אחריו גם תפסנו אותו, והנה הוא יוצא מהרכב, מתקבל פה בקריאות ראש הממשלה הבא. המון בהצלחה, שיהיה לנו יום מרגש, יום חשוב. רויטל, איך התחושות? התחושות טובות. רגע, מה? התחושות שלנו טובות ואנחנו הולכים להצביע עכשיו. הצלחה. Can we make pictures in the way you vote? Can we come with you when you vote? I don't think you can, but you'll get enough pictures out of it. Don't worry. Boker tov, chevre. Hi, hi, hi. Boker tov. הנה הבן של בני גנץ מצטרף אליו. בוא בוא, בכור. בני עכשיו ימסור לנו הצהרה. רגע, לכו אחורה, אני לא פותח את הפה שנייה אחת אפילו. כמו המטכ"ל מנסה לסדר אותנו ככה. רק רוצה להגיד לכם, הפעילים העיקרים שלי, בתוכם ההשקעה המשפחתית שלנו, תודה רבה לכל התמיכה שלכם, אנחנו הולכים להצביע. אל תדחוף. הצבעתם? הצבעתם? בני! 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 איפה נוגה? היא למדה בבית ספר. שנים, כל הילדים שלנו למדו בבית ספר. שלום. זה לא בסדר, זה לא בסדר. יאללה, אל תדאג. זה לא בסדר. שוטר, שוטר, שוטר. אני יכול להכניס פתק אחד, שניים, מה מותר? תראה לנו את הפתק.
ניחוש אחד. כן. חבר'ה, תודה רבה לכם שבאתם, התאמצתם. אתם במקום נהדר, זה בית ספר של הילדים שלנו. שמרו עליו עד שעה, אנחנו עוזבים פה. למה איכות בן הגדול, 45 דקות? לא, ג'ין, ג'ין! רגע, שימו את המעטפה עליה. Are you going to be the next prime minister? Yes. לא, רויטל, את מזכירה. חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם משהו שקט! מסתכל לכולם בעיניים, יודע שאפשר להתחבר, יודע שאפשר להתאחד, שמח להעמיד את עצמי לזכות מדינת שמח להעמיד את עצמי לטובת אזרחי מדינת ישראל שנפלו ונצא לדרך חדשה, לכבד את הדמוקרטיה, נקרא ליום מכובד ושקט לכל הצדדים ונאחל בהצלחה. כל הכבוד! Sir, how do you see a change of meaning today? Sir? Mr. Gantz, any message to voters today? Any message to voters today? That we all should respect democracy. We all should take responsibility. Go to vote. Choose whoever you believe in. Respect each other and let us all wake up for a new dawn, a new history that we need to begin. Thank you very much. Thank you.